יש חברים, בסרטון הקודם באתי להגיד לכם ששתי הדודות שלי ילדו, אז אני הולכת לבקר אותם בבית חולים ואני אתאר לכם את כל הדברים. אני אתאר לכם את התינוק ואת התינוקת. לדודה שלי אור יש תינוק ולדודה שלי כרמית תינוקת. אור היא דתייה, אז בטח הם יקראו לילד שלהם אברהם יצחק או יעקב, לא יודעת. זה מה שבעלה רוצה, לקרוא לתינוק. והיא ילדה לפני 3 ימים, דודה השנייה שלי כרמית ילדה אתמול. אבל איזה כיף, עכשיו יהיה לי אחייניות. לא אחייניות, מה אחייניות? בני דודים, בן ובת דודה ודוד. מה יש לי היום? טוב, אני אתייג לכם הכל גם בברית עוד 5 ימים. אני אתייג לכם בברית, אני אגיד לכם איך קוראים לו, ואיזה כיף שיש לי עמוד ברוך השם. רגע, אני אעיף את זה על הבנים בכיתה שלי. הקליפ. ותראו איזה קליפ יפה. לא הבנתי למה אני חופרת. טוב. אז אני מאוד אשמח אם תשימו לי לייק וסאב. זה כאילו מאוד ירגש אותי. והשם ישמור. ואני מאוריד נחום. אני אעשה פתקים איך אני אתחיל את כל הסרטונים. או שאני אתחיל איך חברים שלי ולא קודם בלה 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 ובלה בלה בלה. קיצר הבנתם. רגע, בסרטון הבא אני אנסה את זה. אוקיי, טוב. אז פה זה לא כמו טיק טוק, בטיק טוק גם יש לי עמוד. תחפשו מאוריד נחום באנגלית, תראו אותי. אני עם 25,000 עוקבים. וזה לא כמו בטיק טוק עם הערצה גדולה. ביוטיוב כמעט לא רואים ולא מפרגנים בלייק ועוקב. אז אני באמת מאוד אשמח שתפרגנו לי בלייק ועוקב מכל הלב. עזבו את זה, אני בחדר של אח שלי כי אני בממ"ד, אבל בבקשה מכם. טוב, אני מאוד מבקשת. ולפני שיגמר הסרטון, אני רוצה להגיד שאני אוהבת אתכם, את כל הקהל שמעריץ אותי בטיק טוק, שמכירים אותי, וביי, נשאר עוד 2 דקות.